וברכה. היום נלמד הלכה מדיני ברית מילה. נקודה רבותיי חשובה מאוד. בשנים האחרונות נהייתה מודה גרועה מאוד. אדם בשעה טובה ומוצלחת נולד לו בן, כבר סוגר עם הרופא בבית החולים שימול אותו. נגיד שהוא עושה את זה ביום השמיני, בסדר. הוא לוקח רופא, בכיר, רוצה להיות רגוע, הכל סטרילי, הכל נקי, זה רופא, הילד פחות לכאורה חושב שהוא סובל פחות. ונהיה מודה כזו, הרבה אנשים עושים, משם הולכים לעשות מסיבה או לא עושים מסיבה. מאזינים יקרים, צריכים להבין, רופא שהוא מחלל שבת, לדעת הרמ"א ורבים מהפוסקים, חובה להטיף לתינוק הזה דם ברית עוד פעם. זה ילד שהברית שלו לא נקרא מעול, במציאות הוא מעול, כמו כל ערבי שעשו לו ברית. אבל אם אנחנו רוצים להתחס אליו כברית לשם ברית של יהודי, זה בעיה רצינית. זה מחלל שבת שמל דינו כגוי, כמו שגוי מל אותו. תחשוב שלחת לאיזה ערבי או נוצרי, בוא תעשה לו ברית. וממילא, מי שכבר עשה את הטעות, צריך לקחת אותו היום רבותיי לרופא, יעשה לו הרדמה, יטיף לו דם מהברית שם. מי ששומע לפני שעושה, מפה תבין איפה המסורת היפה שלנו. כל מצווה שעשו אותה בשמחה, ססון, מה זה ססון? אומרת, כבר מסכת מגילה, זו המילה. זו מצווה שעם ישראל עשה אותה בשמחה תמיד. מה מתחבים? מה יש לפחד? אבי מועל, עברת מבחנים עם תעודה, יבוא אליך לבית, לאולם, לבית הכנסת, פאר והדר, משתפים את כולם במצווה. זה היופי שלה. מה אתה עושה בסתר, בבית חולים, באיזה חדר ניתוח? מה אתם נמצאים בקוויזיציה? אתה נמצא בשואה? אתה לא עושה את זה בסתר? אתה פה ברוך השם משתבח שמולעד, יכול לקיים את המצווה הראשונה, ברית לקודשה ברוך הוא, בשמחה, בפרסום הנס, להביא את כל המשפחה לאכול ולשתות ולשמוח. זה השמחה שלנו, שאנחנו מתפארים בבריתו של אברהם אבינו, בברית מקודשה ברוך הוא. אות היא ביני וביניכם בבשר. אתם הולכים לוקחים אחד שדינו כגוי, שיעשה לכם הדבר הזה. איפה רבותיי לחשוב, אם יש קרוב משפחה או משהו, תשמיעו לא את הפינה הזאת. זה כואב הלב לשמוע את זה. כמה שם אני הכרתי, עשינו בבית חולים. מה בית חולים? תגיד לי, אבל היה רופא דתי, אז מה אם הוא דתי? תעשה כל המשפחה פר ואדר. כמו שצריך, כמו המסורת של אבותינו. לא סתם חדש אסור מן התורה. מה אתם באים למציא דברים חדשים? זה השורש והיסוד של היהדות, היהדות והיהודים כולם. לכן צריך להתחזק בדבר הזה. להמשיך את המסורת. כל הצלחתנו, קיומנו, היסטורית, שומרים מסורת. כל מי שניסה לעשות חדש, נעלם והתעדה. רפורמים, קראים, צדוקים, מה נשאר מהם? כלום, רוב הפרח. נוצרים הם היום, נשואים לעובדי עבודה זרה. מה הם בכלל? למה? התחילו לפתוח דברים, הכל חדש. מתחילים להתחדש ולהתמדרן, להיות מודרני, בנושאים של יהדות, זה ירידה לבאר שחת. שיהיה רק שמחות בקדושה וטהרה, אמן.